רון ויהל. מה? אז בואו תספרו לי, מה עשיתן היום? קודם כל היינו ברכבת. לא, קודם באוטו ואז ברכבת. ואז הלכנו לשייט. חתמנו בסירה שעה. עשינו את זה ממש מהר. והתקדמנו. ואז לקחנו מונית ונסענו למוזיאון אשליות. יש כל מיני אשליות שעתיים. היה כל מיני דברים מגניבים. תכף תספרו לי על המוזיאון, בסדר? אחר כך היינו באוטובוס. לא, אחר כך היינו במסעדה. אכלנו שם. ואחרי זה היינו באוטובוס. למרות שחיכינו שעה לאוטובוס. כאילו חיכינו הרבה זמן לאוטובוס. אחרי זה לקחנו מונית. אחרי זה הלכנו לרכבת קלה. ועכשיו אנחנו כאן, אוכלות קינוח. עמודות. אז בואו תספרו לי רגע על האטרקציה הראשונה שהייתם בה, שזה הסירת משוטים. היה כיף בטירוף. זה היה כיף ולמדנו איך לחתור ועשינו בסוף ממש מהר ואמרת אפילו יותר מהר מסבא. נכון, האמת שחתרתם את כל הזמן שהיינו שם. כן, שעה שלמה. וגם היינו לבד, אז כאילו זה היה הכי כיף. הייתן רוצות לחזור לשם עוד פעם? ברור. כן, הרבה פעמים. באמת? כל במיוחד שאתם איתנו. אוקיי. אז בואו נדבר על האטרקציה השנייה המשמעותית, שזה היה מוזיאון האשליות. איך היה שם? היה כיף, היה דברים מגניבים וכו'. היה כל מיני דברים שאפילו לא הבנתי. היה מקום כזה שזה מרגיש כאילו זה מסתובב, אבל זה לא מסתובב, ויש את העמודים שצריך להחזיק בהם וללכת, זה היה כיף, כמו גשר, זה גשר, והיה עוד משהו שהיה מין חור כזה, היה צריך להיכנס ולהוציא את הראש, ואז כאילו היה קערה ומישהו שבא לאכול את הראש שלך. ואז תלום איתה. יש הרבה תלונות. ראיתי שטיפסתם על קיר. היה סוג של בור כזה. אז היינו באמצע המוזיאון. היה שם כל מיני תקנים ודברים מגניבים. סליחה אם אני מדלגת כי אני לא זוכרת איפה עצרתי. עוד משהו. היה מין מראה ענקית כזאת, כאילו אם הלכנו על הרצפה, זה מראה כאילו טיפסנו על קיר. ואני רוצה לומר עוד משהו. היה סוג של בור כזה עם זכוכית, שמענו עליו וקפצנו, וזה היה נראה בתמונה, כאילו אנחנו הולכות ליפול לתוך הבור, וזה כאילו אבל היה למעלה גם אחד כזה וגם למטה. שניהם היו מכוסים כזה בזכוכית אני חושבת. במראה. סוג של, ואז שקפלנו זה היה נראה שאנחנו יכולים ליפול בתוך הזה, וזה היה ממש מגניב. אז אם אני אשאל אתכם מה מתוך הדברים שעשינו היום, הייתן רצות לחזור ולעשות שוב? את כל היום כיף. את הכל. גם המסעדה הייתה כיפית. אבל בעיקר את הספינה הזאת. בעיקר סירה? סירת משוטים? לא, אני בעיקר את המוזיאון. נהנית במוזיאון? אני שתיים. יש עוד רכבת. לא, אני הכי את הספינת משוטים ואת המוזיאון. אוקיי. נהניתם בקיצור היום? עכשיו היינו ברכבת קלה מהאוטובוס. ועברנו ברכבת קלה. היינו 3 תחנות. ואז עצרנו במקדונלדס לאכול קינוח. ועכשיו יש לנו מילקשייק. כמו שאתם רואים. נהדר, אז תהנו מהמילקשייק. ובקיצור, היה לנו כיף. ביי ביי. מקווה שתהנו, תצפו בנו בפעם הבאה. ביי. ביי.